חילופי דברים והאשמות קשות בין ישראל לטורקיה. ראש הממשלה תוקף את ארדואן על הביקורת שמתח על ישראל, וארדואן מצידו לא נשאר חייב. הנה דברים שאמר היום. Sen işgalcisin ve şu anda işgalci olarak o topraklarda bulunuyorsun. Aynı zamanda sen bir teröristsin. אלירן טל, כתבנו המדיני, זה כבר עניין של שגרה, ארדואן תוקף, אבל הפעם נתניהו מגיב. כן, אני רק מזכיר לך שזה בא אחרי שישראל כבר התנצלה על פרשת המרמרה ושילמה פיצויים למשפחות המחבלים שהיו על אותה ספינה, ובכל זאת ארדואן ממשיך להקות ללא רחם בישראל בכל הזדמנות, ונתניהו היום מגיב לדברים האלה של ארדואן בשתי הודעות. ההודעה הראשונה מוקדם יותר, הוא אומר, הצבא מוסרי בעולם לא יקבל הטפות מוסר ממי שבמשך שנים מפציץ אוכלוסייה אזרחית ללא הבחנה. כנראה שכך מציינים באנקרה את 1 באפריל. ולפני זמן קצר שוב נתניהו מצייץ בחשבון הטוויטר, כך הוא מתקשר עם הציבור בישראל, והוא אומר, ארדואן לא רגיל שעונים לו, כדאי שיתחיל להתרגל. מי שכובש את צפון קפריסין, פולש לחבל הקורדי וטובח אזרחים בעפרין, שלא יטיף לנו על ערכים ומוסר. והדברים האלה, אני חושב, כן, כמובן, מסכמים את כל ברורים. העניין הזה. פרשננו שמעון ריקלין, אולי ישראל צריכה לעשות חישוב מחדש בנוגע ליחסה לטורקיה. תראי, בסביבתו של ראש הממשלה אומרים, פשוט נמאס לראש הממשלה מההתנהגות של ארדואן, אחרי ההסכם של הפשרה של המרמרה, אחרי הרצון הטוב שהוא גילה, ראש הממשלה גילה, ומדינת ישראל, גם קשור להסכמי הגז שנחתמו כל מה שקורה בים התיכון, לראש הממשלה נמאס ממה שקורה, והוא מחליט להגיב, להעמיד את ארדואן במקומו. אפשר להבין שהבייס של ראש הממשלה, ואפילו אנשים שלא מהבייס, חושבים שזו התגובה הראויה, אחרי באמת מופע השחצנות הלא יאמן של ארדואן שמפציץ אנשים בסוריה, וככה הוא מדבר.